יוסי שריף, מייסד אקבן. לפני כמה שנים, כשנסעתי באוטו שלי באזור המרכז, פתאום מכונית נכנסה מהצד במהירות ופגעה באוטו שלי בדלת והקמה לי את הדלת. הנהג של המכונית הזיז את המכונית אחורה, נסע לפניי, חסם אותי, יצא מהרכב והתחיל לצעוק. זבל, למה מי אתה, מי לימד אותך לנהוג וכן הלאה. אני מקצר לכם את הכללות, אבל אני שואל שאלה שעד סוף הוידאו הזה נדע מה לענות עליה. באיזה עמידה עומדים כשאנחנו במצב כזה? איך אני צריך לעמוד כשמישהו רוצה לתקוף אותי? איך אני צריך לעמוד כשוויכוח פשוט נהפך לוויכוח עם פוטנציאל לאלימות? ואנחנו יודעים שיש הרבה מאוד ויכוחים שיש להם פוטנציאל לאלימות. האם אני צריך לעמוד כמו בקרב אגרוף? התשובה היא 100% לא. בגלל שאם הקרב עדיין לא התחיל ואני אעמוד כמו בקרב אגרוף, אני מאותת ליריב שאני הולך להילחם. במקום זה אני רוצה להוביל את העימות הזה למקום שאני יכול לנהל אותו. הנה העמידה שאתם צריכים להשתמש בה ושתוציא אתכם מכל כך הרבה מצבים גרועים. אנחנו קוראים לה עמידת שומר כבוד. בעמידת שומר כבוד, מדבר ראשון, שם את היד על אזור הלב כשאני מדבר. זה עושה שני דברים. יש תגובה פיזיולוגית לגוף, הוא מיד מוריד את הדופק ב2 עד 5 פעימות לדקה. אני מניח את היד ולוחץ אותה. זו התגובה הראשונה. הדבר השני זה ההשפעה שיש לאדם האחר. בגלל שיד על הלב משדרת כבוד וכנות. כשאני יצאתי מהאוטו אל הנהג שהתקרב אליי, רק שמתי ככה את היד, ואת היד השנייה שמתי בעמידת שומר כבוד. ומה היד הזאת עושה? היא שומרת על מרחק. אל תהיו תמימים. אם אני רק אשים ככה את היד, יכול להיות שאני אקבל אגרוף בפנים. יש לי יד אחת ששומרת מרחק, אבל היא עושה את זה בצורה לא מאיימת. יצאתי החוצה מהרכב ואמרתי לו, תעשה לי טובה. בוא נזוז הצידה, שאיזה מטומטם לא ידרוס את שנינו. והוא עשה מה שהצעתי. מי שמאותו רגע ניהל את השיחה בינינו, זה אני, לטובת שנינו. עמידת שומר כבוד, יד אחת על הלב, כבוד, כנות והורדת דופק, יד שנייה לפנים, שמירת מרחק לא מאיימת. זה מאיים, זה מאיים, זאת שמירת מרחק לא מאיימת. כמובן שאפשר לעשות את זה בשני הצדדים. תמיד בוויכוחים תשתדלו להוריד דופק ולנהל את הוויכוח. יוסי שריף, מייסד אקבן, שמרו על עצמכם.